בחלק א' בתורה רש מ"ט. אחד המשפטים הכי מפורסמים של רבי נחמן זה ודע כי האדם צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד, והכלל והעיקר שלא יפחד כלל. יש לרבי נחמן כמה משפטים מפורסמים שלו, אחד מהם לדוגמה זה הנושא של השמחה, מצווה גדולה לא בשמחה תמיד, ואחד זה גם הנושא של לא לפחד כלל. אז פה הוא מדבר על הנושא הזה והוא אומר בתורה, בחלק א' תורה רש מ"ט, הוא אומר ככה, עיקר הגבורה בלב. מה רבי נחמן אומר? אומר גבורה. איפה נמצאת הגבורה? במה הגבורה נמצאת? האם הגבורה נמצאת בכוח פיזי? האם הגבורה נמצאת ביכולות שלך? איפה? כל אחד אומר, אני גיבור, אני יכול לעשות ככה, אני יכול לעשות ככה. רבי נחמן אומר, מה זה גיבור אמיתי? איפה נמצא המהות של הגבורה? בלב. בלב, רבי נחמן אומר. למה? כי מי שליבו חזק ואינו מתיירא משום אדם ומשום דבר, יכול לעשות גבורות נוראות ולכבוש המלחמות על ידי חוזק ותוקף ליבו שאינו מתיירא ורץ לתוך תוקף המלחמה. רבי נחמן אומר, תדע לך שהחוזק של האדם הוא לא פונקציה של כמות היכולות, הוא לא פונקציה של משאבים פיננסיים או מה שנקרא יכולות, מה יכולת הייצור שלו, לא. רבי נחמן אומר, הכל תלוי בתוך הלב שלך. אם יש לך לב חזק, אתה תצליח להתגבר על הכל. עכשיו, מה זאת אומרת? מה הכוונה? הכוונה היא שמה שרבי נחמן כותב אחר כך בתורה רשנון, הוא כותב, כל הצרות והאיסורים שיש לאדם זה רק בגלל שאין לו דעת, אין לו שכל. והרעיון הוא שבסופו של דבר, האושר של האדם הוא משהו פנימי. והסיבה שהאדם לא מאושר, זה בגלל שהוא מפחד. שהוא מפחד. מה הוא מפחד? הוא מפחד לכבוש את המלחמה. איזה מלחמה? מה זאת אומרת מלחמה? האדם עכשיו נגיד רוצה להיות מאושר, ובהיגיון הוא יכול להיות מאושר, כאילו אין איזה משהו שבאמת מונע ממנו להיות מאושר, נגיד שהוא אפילו חולה. בסדר, אתה חולה, אז מה? מה מלחיץ כל כך? אבל, אז מה שקורה זה שיש לאדם מחשבות שמציקות לו. אבל מה יהיה ומה זה? כל המחשבות מחרבשות לבן אדם את המוח. עכשיו, מול מחשבות שמציקות לך, אתה לא יכול להפעיל שום משאבים. אתה לא יכול, כל הכוח שלך, השכל, מה תעשה? כאילו, מה אתה יכול? אתה לא יכול, את המחשבות שיש לך בראש שמשגעות אותך, אתה לא יכול עם כסף, נגיד, להשתיק אותם. אין אפשרות. מה אתה יכול? רק עם אומץ. שרבי נחמן אמר, שמי שליבו חזק, הוא לא מתיירא משום אדם ומשום דבר, הוא יכול לעשות גבורות נוראות ולכבוש את המלחמות. איך הוא כובש את המלחמות? על ידי מה הוא מנצח את כל המלחמות? על ידי חוזק ותוקף ליבו. שאינו מתיירא, תסתכלו לביטוי, ורץ לתוך תוקף המלחמה. הוא רץ לתוך המלחמה. הוא לא מפחד. כאילו הוא לא אומר, בוא נחכה שיתקפו אותי, התגוננות וזה כלום. הוא אומר, אני עכשיו כובש, אתה מבין? והוא הולך ומשמיד את האויב ומחסל אותו. מה הכוונה? הכוונה שכל בן אדם רע לו בחיים, לפחות קצת. אבל האדם לא עושה כלום, הוא מחכה שיהיה לו רע עוד יותר. ונכון, האדם לא מיד, ברגע שרע לבן אדם, הוא לא מיד נלחם בזה. הוא מחכה שיהיה עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, עד שהוא עושה עם זה משהו. שזה נקרא הוא בעמדת התגוננות. אבל רבי נחמן אומר, לא, אם אתה אמיץ, אתה נכנס ראש בראש. אם עכשיו יש מחשבות שמציקות לך, כי בסופו של דבר האדם אומלל רק בגלל מחשבות שמציקות לו, כן? זה לא משנה מה, רק המחשבות. אבל אם אתה אמיץ, איך שאתה קולט איזה מחשבה, נכנס בה, לא מפחד, תמיד זה מפחיד. אתה אומר, ואם היא תנצח אותי, ואם אני פול, ואם יקרה לי משהו, שום דבר. רבי נחמן אומר, האדם האמיץ נכנס, אינו מתיירא, ורץ לתוך תוקף המלחמה. הוא רץ, הוא מזמן את עצמו, אומר, אני מחפש עכשיו פה את הקרב, אני רוצה לנצח את המלחמה של המחשבות. וזה בחינת איזהו גיבור הכובש את יצרו. רבי נחמן אומר, מה זה איזהו גיבור הכובש את יצרו? הכוונה היא שאתה מצליח, מה זה יצרו? יצרו זה כוח היצירה. האדם יוצר, הוא יכול ליצור, מה זה יצר טוב? רבי נחמן אומר, יצירה לטה ויצירה לביש. אתה יכול ליצור מחשבות טובות, אתה יכול ליצור מחשבות רעות. וגיבור זה מי שכובש את יצרו. מה הכוונה כובש את יצרו? הכוונה שהוא משתלט על כוח היצירה שלו. הוא מחליט, אני יותר לא יוצר דברים רעים. המחשבות שלי מעכשיו לא יוצרות יותר נגטיביות. רק, אני יוצר רק את השכל של האחדות. כל פעם שיש איזו מחשבה שאומרת לו, תקשיב, זה טוב וזה רע, הוא מתגבר, אומר לו, מה פתאום? שם אני גיבור, כובש את יצרי, ואני רוצה ליצור אחדות, אני רוצה ליצור שזה אחד. אתה מבין? זה על ידי
תוקף הלב, על ידי האומץ. תזכרו, עיקר הגבורה זה בלב. זה לא, כי הגיבור זה פונקציה של תכונה אנושית. וזה בחינת גבורות שמשון, שנאמר בו, ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן, שבאותן המקומות צריכה לברוח אדוני ולבש גבורה, שבא לו חוזק ותוקף גבורה בלב, ועל ידי זה עשה גבורות נוראות. מה זאת אומרת? גם על שמשון הגיבור, שמספר שהוא היה גיבור, אז רבי נחמן אומר, מה היה מיוחד בשמשון הגיבור? שהוא פשוט לא פחד. כי אם אתה לא פוחד, הרבה פעמים זה נותן לך הרבה, גם אפילו בסיפור על דוד וגוליאת. מה היה הסיפור בדוד וגוליאת? שגוליאת היה כאילו ענק, עכשיו, ברמה החיצונית, כולם מפחדים ממנו, כאילו הוא ענק, הוא גבוה, פי חמש ממך, מה, והוא משוריין, אתה יכול לעשות כלום. אבל דוד אמר, אני לא מפחד ממך. עכשיו, יכול להיות שהוא טיפש והוא לא מפחד, ויכול להיות שהוא חכם והוא לא מפחד, אבל הוא לא מפחד. לא משנה למה הוא לא מפחד, העיקר שהוא לא מפחד. ואז הוא מצא את נקודת התורפה של גוליאת, פה, היה לו פה בדיוק, אתה יודע, כאילו כולם משוריין. ופה, כי איך היה הולך, אתה יודע איך היה הולך, היה, יש לך את הכסדה, ואז יש לך באמצע כזה חריר קטן. כן. אז הוא אמר, בדיוק שם, זה הנקודת התורפה שלו, בדיוק שם הוא כיוון לגובה, לנקודה, והפיל אותו. עכשיו, מה רבי נחמן מלמד? רבי נחמן אומר, מה זה גוליאת? מה זה דוד? רבי נחמן אומר, גוליאת זה נקרא מצח הנחש, מצחו מצח נחושת. מה הכוונה? בן אדם בחיים רוצה להיות מאושר, אבל יש גוליאת שלא נותן לו להיות מאושר. מי זה הגוליאת? הגוליאת זה כמו יש באדם כוח מסוים, שכל הזמן מתגבר על האדם. שהאדם ברגע שהוא רוצה להיות מאושר, אז הכוח הזה אומר לו, לא, יש לך נפרדות, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע. עכשיו, זה כוח רציני. הכוח שאומר לבן אדם זה טוב זה רע, זה כוח מאוד רציני, זה לא כוח קטן. והאדם, איך יתגבר על גוליאת? עכשיו, אנשים מפחדים, אומרים, רגע, מה, אני יכול להתגבר על ה... תבינו, הדבר הכי קשה בעולם להתגבר עליו, זה על השכל של ההפרדה. כי עצם זה שאתה קיים, עצם זה שבן אדם קיים, אז הוא אומר, אני ולא אני. אז אוטומטית זה שאתה אומר את המילה אני, זה כבר נפרדות. עכשיו, בן אדם אומר, אני רוצה להיות בלי נפרדות בכלל, כי אתה צריך להתגבר על עצמך בעצם. כאילו, הטבע של האדם זה שהוא קיים, ושהוא אומר, אני ולא אני, טוב ורע. ועכשיו, כדי להיות מאושר, אתה צריך לפרוץ את המחסום, אבל איך אתה יכול לפרוץ אותו? זה גוליאת, זה רציני. זה, הוא עומד לך, כאילו, עושה לך אצבע בעין, תבין? כאילו, כי מה גוליאת עשה? גוליאת אמר, בוא נראה מי ינצח אותי, אתם לא יכולים. זה בדיוק השכל, אומר לך, אתה לא יכול לנצח אותי, מה תעשה? אני אומר לך, זה טוב, זה רע, אתה לא יכול להתגבר. אין, מה תעשה? אבל דוד היה חכם, קודם כל הוא לא פחד, שזה בזה תלוי הכל. כי אם הוא היה מפחד, כי גם שאר החכמים, שאר האנשים, אם הם לא היו פחדנים, הם גם היו יכולים לנצח את גוליאת, כמו שדוד, גם הם יכלו. אבל הם פחדו. עכשיו, דוד לא פחד, קודם כל לא פחד, אמר, אני לא מפחד, ימות ימות, מה שיהיה יהיה. אני נלחם בראש בראש. שהנמשל, שהבן אדם לא צריך לפחד מזה שהוא לא יכול. אז מה אם אתה לא יכול? מה קרה? אז אתה לא יכול, אז תמות בקרב. לא קרה שום דבר, לא יקרה לך שום דבר אם תמות בקרב. אז תרוץ לתוך המלחמה, ואז אתה רץ לתוך המלחמה, אתה פתאום מסתכל על המצח. למה? כי נסביר לכם, יש בזה גם נמשל. כי האלה שבאו מול גוליאת, הם לא הסתכלו למעלה. הם רק ראו את הגוף וישר עצרו. כאילו, אתה רואה מישהו משוריין, אתה מתחיל להסתכל משוריין, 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 אתה כבר מתייאש, אתה כבר מוריד את העיניים בורח. הם לא קלטו שלמעלה יש לו נקודת תורפה, יש לו במצח, שם למעלה יש איזה חריר קטן, תבין? עכשיו, דוד לא פחד, אמר, אני לא מפחד. כאילו, הוא ראה את הזה, אמר, לא מפחד, לא מפחד, לא מפחד, והנה מצאת נקודת תורפה. הראינו שגם בשכל יש נקודת תורפה, בכל דבר יש נקודת תורפה. עכשיו, זה נכון שזה מאוד גבוה, זה נכון שזה מאוד רחוק, אבל אם האדם לא מפחד, פשוט מישיר, מחפש את כל הפרצה בשכל, בנפרדות בסוף ימצא את הפרצה. בתוך רבי נחמן אומר, יש מצח הנחש, ויש מולו עוד מצח. לא זוכר את הביטוי שהוא אומר. בוא נראה איזה ביטוי הוא אומר. הוא אומר, הנה, מצח הנחש זה בתורה חלק ב' תורה ד', בתורה ואת האורבים ציוויתי לחלקלקה. כן, יפה. רבי נחמן פה אומר, יש מצח הנחש. פגל בול בפון. רבי נחמן אומר, יש מצח הנחש, אבל איזה מצח יותר חזק, איזה מצח הנחש? כאילו מישהו שהוא לא ייתן לך כלום לעשות. רבי נחמן אומר, יש מצח יותר חזק. זה נקרא מצח הרצון. זאת אומרת, אני רוצה, זה יותר חזק מצח הנחש. תבין, השכל, הנפרדות, תפקידה לגרום לך לא לרצות.
אתה רוצה להיות מאושר. רוצה. זה יותר חזק מצח הנחש. תבין, השכל, הנפרדות, תפקידה לגרום לך לא לרצות. אתה רוצה להיות מאושר, והשכל תפקידו לגרום לך לא לרצות להיות מאושר. איך? הוא אומר לך, זה טוב וזה רע. אתה לא תצליח להיות מאושר. אין, לא, לא יעזור לך. אבל יש כוח שהוא יותר חזק ממצח הנחש. קוראים לו מצח הרצון. מה זה מצח הרצון? למרות שאי אפשר, אני רוצה. למרות שאי אפשר? כן, אני רוצה. כן. לא, לא אם אפשר אני רוצה. לא, אי אפשר ואני רוצה. אבל אי אפשר, אני רוצה בכל זאת. אבל אין אפשרות, בכל זאת. אם אתה תתעקש, אתה תצליח, למרות שאי אפשר. רבי נחמן פה כותב, רבי נחמן אומר... זה כאילו הכוח הכי חזק מצח הרצון. הרצון. רבי נחמן אומר, אתה יודע מה מנצח את מצח הנחש? רק מצח, מצח הרצון. ומה רבי נחמן פה מסביר בחלק ב' תורה ד' עוד ח', רבי נחמן מסביר מצח הנחש, ממה הוא יונק, ממה הכוח של הנחש שמפחיד אותך, מזקני הדור, ממעריכי ימים שבדור, כשאין בהם שלמות, מזה יונק מצח הנחש. רבי נחמן אומר, אתה יודע מה גורם לנחש להתגבר עליך, לכוח הרע להתגבר עליך? הזקנים. מה הכוונה הזקנים גורמים לך להתגבר? שאתה מתחיל להרגיש שאתה זקן. רבי נחמן אומר, צריך האדם כל הזמן שמזקין להוסיף בכל יום תוספות אור קדושה ודעת. מה הכוונה? רבי נחמן אומר, כשבן אדם חי את החיים שלו בצורה של הרגל, הדבר הזה משריש אותו בקרקע, לא נותן לו לצאת מפה. הפואנטה זה ההרגל, שאתה נהיה זקן. בסיפור על הקבצנים, רבי נחמן שיבח את עצמו, אמר, אני עוד לא נולדתי, אני הכי לא זקן, אני הכי צעיר, אני עוד לא נולדתי בכלל. שהוא כל רגע אמר, אני מתחיל התחלה חדשה. הוא לא אומר, היום זה המשך של אתמול. אני לא זקן, אני צעיר, אני היום מתחיל חדש. כל פעם אחת, לאו דווקא היום, הכוונה כל רגע. כל רגע אתה עושה אחד חדש. עכשיו, רבי נחמן אומר, אם אתה זקן, למה אתה חי? כי אני כבר חי. למה אני אוכל, למה אני עובד? כי אני רגיל לעבוד. למה אני נמצא בזוגיות הזאת? כי אני כבר שם. למה אני נמצא בעבודה הזאת? כי אני כבר שם. אז אתה זקן. אין לך את הכוח לפרוץ את העניין. כשאתה עושה משהו חדש, אתה מקבל אנרגיה חדשה. בדיוק. ואם אתה עושה את זה מספיק, אז רבי נחמן פה מסביר איזה הסבר ארוך, אז אתה עם המצח הרצון, אתה כל פעם מתחיל מחדש, כל פעם מחדש, כל פעם מחדש, כל פעם מחדש. אתה יכול להיות באותה עבודה, אבל להרגיש התחדשות כל הזמן. אתה צריך לבחור. הבן אדם צריך בכל רגע לבחור. אבל אם אתה לא נהנה. אז למה אתה שם? אז למה אתה שם? אז כאילו אם אתה נהנה, אז אתה צריך להיות שם. כן, ואתה מנסה לחדש. רוב האנשים בעולם סובלים בשקט, רובם. רובם, רובם ככולם. הם הלכו לאיזה עבודה והם נשארו שם. הם למדו איזה מקצוע והם נשארו בו, אבל רובם הם התחתנו ונשארו שם, הביאו ילדים ונשארו שם, אף אחד לא באמת נהנה. זאת אומרת, מצח הרצון זה בעצם איזשהו יכולת לחשוב על דברים חדשים שאתה רוצה לעשות. אני אחדד לך, מצח, פירושו עזות מצח. אתה מה זה עזות מצח? מה זה חוצפה? חוצפה. החוצפה של הרצון. שאתה אומר לך, אי אפשר, ואתה אומר, אני רוצה בכל זאת. ואת מה אתה רוצה? אתה רוצה להתנגד למצח הנחש. זאת אומרת, מצח הנחש אומר לך, אתה לא יכול לפרוץ את המחסום, אבל מצח הרצון, אתה אומר, אני רוצה למרות שאי אפשר. ורבי נחמן, שזה אומץ, תבינו, תקלטו את הסיפור. רבי נחמן אומר, רבי נחמן פה מסביר שזה דורש הרבה מאוד אומץ הדבר הזה, כי ברגע שאומרים לך אי אפשר, אז אתה מפחד, אתה אומר, אני לא, זה אי אפשר. כאילו רק בן אדם משוגע ממשיך לרצות למרות שאי אפשר, נכון? ולכן מה, ומצד האמת, מצד האמת אפשר, אבל אתה תגלה שאפשר רק כשתמשיך לרצות למרות שאי אפשר. מה אמרתי? מה הבנתם? בצד האמת אפשר. אפשר, אבל אתה תגלה שאפשר רק אם תנסה להמשיך. מצד האמת אפשר הכל, אבל רק אם יש לך עזות מצח, זאת אומרת, אם אתה מחובר... רק אם אתה מספיק חוצפן. מספיק חוצפן, אז אתה יכול הכל. קחו לדוגמה את משה רבנו נגיד, שאלוהים אמר לו, אני רוצה לראות אותך. ו...
ואלוהי אומר לו, אי אפשר, אתה לא יכול, לא יראני אדם וחי. עכשיו, בהיגיון, תחשבו בהיגיון, הרי אלוהים הוא יכול לעשות הכל, אז מה? ברור שהוא יכול לעשות שתירות, אבל תישאר בחיים. אז מה הוא עשה? אמר לך, אי אפשר. כאילו, מה ים עליך? בוא נה, תקשיב, אל תמשיך, אי אפשר, אם אתה מדבר, אני הורג אותך. אבל, אז הוא פחד, אז הוא ברח, תבין? אבל, אם אתה אמיץ, זאת אומרת, אז מה אם אלוהים אמר שאי אפשר? אני רוצה בכל זאת, מה הבעיה? סבא, סבא, אתה צריך... גדול, זה לחשוב שהכל אפשר. כי זה באמת אפשר. כן. אתה יודע מה, גם אם אי אפשר, אני רוצה למרות שאי אפשר. כן. אין דבר כזה אי אפשר, אין דבר כזה, לא קיים אי אפשר, אין דבר כזה. תראו מה רבי נחמן כותב בתורה, בתורה סמך ו, רבי נחמן אומר, וכל מה שהדבר הנחשק גדול ביותר, ככל שהדבר שאתה רוצה אותו הוא יותר בעל ערך, מה הדבר הכי בעל ערך? שיהיה לך הכל. הדבר הכי בעל ערך בחיים זה להגיע למצב שיש לך הכל. רבי נחמן אומר, וככל מה שהדבר הנחשק גדול ביותר, המניעה גדולה ביותר, ככה יהיה לך יותר קשה להשיג את זה. תבינו, אם זה ממש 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 טוב, אז יהיה לך ממש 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 קשה להשיג את זה. רבי נחמן אומר, כי יש חשק וחושק ונחשק וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, ראוי לאדם לדעת, כשיש לו מניעות גדולות מאוד מאיזה דבר שבקדושה, ידע ויבין מזה שזה הדבר שרוצה לעשות, הוא נחשק גדול מאוד ודבר יקר וכו'. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, שאם אתה מתחיל לעשות איזה משהו ואתה מרגיש שממש ממש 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 קשה לך לעשות אותו, זה סימן שפה אתה, אם תצליח לפצח את זה, אתה תזכה בלוטו. עכשיו, מה הדבר הכי קשה בעולם לעשות? לגלות מה הסיבה הראשונה. להבין את עצמך, להבין את המציאות בשלמות, זה הדבר הכי קשה בעולם לעשות. אבל אם תפצח אותו, שיחקת. רבי נחמן מה אומר? ובפרט כשאתה רוצה לנסוע לצדיק האמת, רבי נחמן אומר, יש הרבה צדיקים. אבל יש הצדיק האמת, שכשאתה רוצה להתקרב אליו, שבזה תלוי הכל, אז יש לאדם מניעות גדולות. רבי נחמן אומר, בעולם יש הרבה צדיקים, אתה יכול להתקרב להרבה גורויים, אתה יכול להתקרב להרבה רעיונות. אבל יש גם צדיק אמת, מה הכוונה צדיק אמת? שכל אמיתי. ואליו הכי קשה להתקרב, כאילו כל מה שתנסה לעשות, אתה לא תצליח. נראית, יש שכל מסוים במציאות, יש תובנה מסוימת, קונספט מסוים, תפיסת חיים, שלא, יש בעולם הרבה תפיסות חיים יפות. תחשוב חיובי, תסתכל חצי הכל סמלה, כל מיני דברים נחמדים. אבל יש את התפיסה הגדולה ביותר, שהיא תפיסת האחדות, שאליה אתה לא יכול להתקרב. אין, אתה לא יכול בראש לחשוב שדבר מבחוץ זה אחד, אין אפשרות. רבי נחמן אומר, זה תבין כמה זה טוב. אם זה ממש קשה, זה סימן שזה ממש טוב להיות שם. רבי נחמן אומר, זה בתורה סמך וב. בתורה סמך וב, למי שירצה לעיין, בתורה סמך וב, באות ד' באמצע. רבי נחמן אומר, והנה הכלל, שכל המניעות, הם רק בשביל החשק, כדי שעל ידי זה יהיה לו חשק גדול ביותר. ועל כן, כשאדם חושק ביותר, בוודאי יוכל לעשות הדבר ויוכל להוציא מכוח אל הפועל. רבי נחמן אומר, אם אתה ממש תרצה, אתה בטוח תצליח. אין דבר כזה שאתה תצליח. אם ממש תרצה, אתה בטוח תצליח. רבי נחמן אומר, ועל כן, כשאדם חושק ביותר כפי המניעה, ממילא נשבר המניעה וכו' וכו'. יש פה עניין שלם שרבי נחמן אומר, יש בתורה, ביהדות, משפט שנקרא, מי שחשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, כאילו עשה. זאת אומרת, אם רצית לעשות מצווה ולא הצלחת, נגיד בן אדם, נגיד, רצה לעשות, נגיד הוא במדבר, והוא רצה לעשות מצוות לולב, נגיד, והוא לא הצליח, אז אומרים לך, כאילו עשית. אבל רבי נחמן אומר, הכאילו עשית הזה, הוא טוב, אבל כל זה נאמר רק על מי שרוצה לצאת בזה. אז זה יוצא בזה. רבי נחמן אומר, מי שרוצה לצאת ידי חובה, אז אומרים לו, טוב, אם לא הצלחת, אין מה לעשות, כאילו עשית. רבי נחמן אומר, אבל מי שלא רוצה לצאת ידי חובה, רק כשהוא רוצה את המצווה בעצמה, אז אינו מקרר את דעתו כלל, כי הוא תאב וחפץ ומתגעגע מאוד לעשות המצווה בעצמה, ולא לצאת עם הכאילו. ואז שחושק מאוד באמת ואינו מקרר את דעתו, אזי בוודאי יגמור הדבר ויוציאו מכוח אל הפועל. מה הכוונה? זה מדובר על הנושא של השאלות הפרדוקסליות. רבי נחמן אומר, מי שרוצה לצאת ידי חובה, אז הוא מנסה לצאת ידי חובה, והוא רואה שאי אפשר. אבל
אם האדם מתעקש בכל הכוח להוציא מכוח אל הפועל, אז על ידי זה הוא שובר את כל המניעות, וזה מה שנקרא עיקר הגבורה בלב, שאדם אמיץ נכנס לתוך המניעות, ואז הוא מוציא את הכל מכוח אל הפועל. הבנו?